קיבוץ מזרע, השוכן במרכז עמק יזרעאל, נוסד בחנוכה 1923 על ידי קבוצת צעירים שעלו לארץ כדי לבנות ולהיבנות בה. המפעל הראשון שהוקם בקיבוץ חוגג כבר 50 שנה, והוא היה אחד מהמפעלים הראשונים בארץ שייצרו נקניק מבשר חזיר. מי אותם חלוצים שמגיעים לכאן? חלוצים שעלו מפולניה, קבוצה מאוד קטנה של 10-12 איש, קיבלו מהסוכנות את המקום הזה, ובמרוצת השנים, בערך עד 1930, הצטרפה עוד קבוצה יותר גדולה, גם כן עולים מפולין, והם בעצם המייסדים של הקיבוץ, כאשר בתקופה קצת יותר מאוחרת, הצטרפה פה גם קבוצה של עולי גרמניה. בשנת 1957, מבית מלאכה של משוגע לדבר, מתפתח המפעל הראשון בקיבוץ. כן, היוזמה הייתה של חבר קיבוץ ששמו יעקב רבין, ובמקרה היו באותו זמן חזיר אחד או שניים, והוחלט לאבד את הבשר הזה, ומזה בעצם התחיל המפעל. והשיווק היה פה בעמק יזרעאל, בקיבוצי הסביבה, וגידול החזירים במזרע נמשך פחות או יותר שנה בסך הכל, ומאז אחרי שנה של גידול זה הופסק בגלל בעיות שנוצרו של המדינה, שהיא לא הסכימה שמשק החלב יהיה מעורב בדבר כזה. ולכן אנחנו הפסקנו לגדל את החזירים, כל גידול החזירים הוא עבר לנצרת, ומשם קיבלנו את הבשר. אבל זה לא גרם למפעל לעצור מלכת, נהפוך הוא רק הלך והתפתח. כן, בהחלט. ובניגוד למה שחושבים, המפעל עסק בעיבוד של בשר בקר, בשר הודו, בשר אווזים, וכמובן בשר חזיר. זה לא קשה להתפרנס ממפעל שמייצר נקניקים שהם לא כשרים? עובדה שהמפעל הזה קיים כבר 50 שנה, ובייחוד אחרי העלייה הרוסית שהתחילה בשנת 92, אז השוק הזה התעורר במדינת ישראל ונהיו יותר צרכנים. בעצם זה שקמה רשת גדולה כמו רשת טיב טעם, שפתחה את השוק עם סניפים כמו הסניפים הכשרים, עוזרת לנו מאוד. בשנת 2006 טיב טעם רוכש כ-75% מהבעלות על המפעל. זה לא נוגד קצת את הרוח הקיבוצית? המפעל צריך לפרנס פה את האנשים. בשביל לפרנס צריך למכור. ועל ידי הרשת שפתחה לנו את המדפים בשנת 2006, המחירות שלנו גדלו קרוב ל-30%. וזה עוזר מאוד. אחרי 50 שנה שהמפעל כבר קיים, יש עוד דרך להצליח ולחדש בטעמים? כל הזמן יש מקום לחידושים, העולם והטכנולוגיות מתקדמות. אנחנו עכשיו עומדים בפני השקה של קו חדש פרוסים ב-400 גרם, באריזות חדשות. קנינו מכונות בחודשים האחרונים בסדר גודל של 2 מיליון שקל, ועם המוצרים האלה, ואנחנו מחפשים כל הזמן טכנולוגיות חדשות ומוצרים חדשים וטעמים חדשים, ובעזרת כל הדברים האלה, השמיים הם הגבול. הטכנולוגיות מאז הקמת המפעל ועד היום השתנו? בהחלט השתנו, השתפרו, אבל הבסיס נשאר אותו בסיס. זאת אומרת, מייצרים בעצם את המוצרים בצורה יותר יעילה, אבל שומרים על הבסיס המסורתי של הכנת הנקניק הנכון. בשר כשר בדרך כלל עובר תהליכים של הדחה והמלחה. אילו תהליכים עובר בשר אצלכם שלא צריך את תהליך ההכשרה? הבשר שלנו, שאנחנו עובדים איתו, הוא בשר טבעי, אנחנו משתמשים בו כמו שהוא. למעשה, השימוש הנכון בבשר בצורה הזאת מבטיח טעמים טובים, פחות מליחות, ואת הטעם הרצוי במוצר הסופי.